כן, אבא. כן, זאת הבת שלו. זה החלום הכי הזוי שהיה לי בחיים. אני רואה את אבא שלי. דני, לא באמת הולך להאמין לך. זה בית ספר הכי טוב בעולם ויש לי סיכוי להתקבל אליו. אחד המיליון. חושבת שאני לא אוהב אותך? אתה מת, כמה פעמים אני צריכה להגיד את זה כדי שתבין. יודעת מה, אולי הוא צדק. אולי באמת את לא צריכה לטוס.